הכל התחיל באמדוקס. במשך 5 שנים עבדו יחד עודד ושלומית כמתכנתים, מבלי לדעת שבאותו בניין נמצא החצי השני. אך, מייקל, מייקל, מתי כבר תגיע אחת שתבוא איתי להופעה שלך יד ביד? לא יזיק לי איזה פרטנר, מישהו הנדימן כזה רומנטי ומפנה. וכשהגיע הרגע הגורלי של השניים להיפגש, קלטו האחד את השני בהפסקת קפה עם חברים, ושם נוצר הקליק הראשוני, או בשפתו של עודד, דאבל קליק. אנו גאים להציג לפניכם את הזוג הטרי. זו שלומית. נכון, לא בשלנית גדולה. נכון, חסרת חוש כיוון, חסרת חוש טכני. ובכל זאת, אם כל התקתקניות. עוד לא קם לה מתחרה בניקיון. ואם הוא קם, היא יושיבה אותו מיד, שלא יעשה סימנים אחרי השטיפה. וזה עודד. הנדימן הוא לא. יותר נכון, קייבלמן. מכור לגאדג'טים מכל סוג. אספן שלטים וקבלים אובססיבי, לא יכול בלי קפה טוב, מייקל ג'קסון במערכת, וכמו שאומרים, שייח סעודי אמיתי. 7 בבוקר, שלומית ערה כבר כמה שעות, מתקתקת סדר בבית, ורק עודד שלנו שקוע בחלומות רחוקים. עודד? מאמי, תראי מה מצאתי. איזה מטורף אחד זרק את כל הקבלים השימושיים הללו. קולטת, לזרוק דבר כזה? אבל למה קשורה המסיכה הזו? איתן, קבל. את קולטת? קבל. גדול. רעיון נהדר. זה בדיוק מה שנוכל הערב. ובקבלים שישארו, נפטם את התרנגול הבא. איזה חלום. אוף למולי קבלים. עדיף כבר טייקווי. בוקר טוב לך, יפהפייה נרדמת. כנראה שגם ארוחת הבוקר שלך תהיה בטייקווי. נו, לפחות ניסיתי. וגם מצאתי את זה. שוב אתה מסתיר קבלים במקרר? באמת חשבת שלא אראה את זה? זה כדי שתדעי שאני מעריך את ההשקעה שלך בארוחות הבוקר. מה הקשר? קבל? מעריך? שלומית, את חייבת לבוא לשחק גם. מטורף הקינקט הזה. יאללה. אלוהים אדירים. עודד, אתה החלפת את הכרית לציפה צהובה? מבפנים זה עדיין לבן. עודדי, אנחנו ב-23 דקות איחור וכולם כבר במסעדה מחכים. מאמי, אני מחכה רק לך.
בינתיים אני מוריד עדכונים לווינדוס, לאייפון, מתקן את המחשב. ובלי פריט חדש באתר אמזון, אני לא יוצא מכאן. היי מן, אם אתה כבר בשבום של תיקונים, אכפת לך להדביק לי שוב את האף? I can't do it. תגיד עודד, הגיע עכשיו שליח פדקס, הביא חבילה מוזרה, הזמנת משהו? אך, את תאהבי את זה. בשבילך אהובה, מנדולינה עבודת יד. ואם כבר סרט מצויר, אז תתחילי להתאמן מעכשיו. Love and marriage, love and marriage, they go together like a horse and carriage. This I'll tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage, it's an institute you can't disparage. Ask the local gentry and they will say it's elementary. Try to separate them, it's an illusion. Try and you will only come to this conclusion. Love and marriage, love and marriage, go together like a horse and carriage. Dad was told by mother, you can't have one, you can't have none, you can't have one without the other. No, sir.